רבותיי, אנחנו חוזרים על זה כמעט בכל שנה בשנה, כאשר אנחנו לא שוכחים. צריכים לדעת מה שמביא השלה הקדוש בספרו שני לוחות הברית בשם ספר תולעת יעקב. חג השבועות הוא יום הדין של תורה, יום הדין של תורה. כמו שאדם הקדוש ברוך הוא דן בראש השנה, כמה יעברון וכמה יבראון, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, הקדוש ברוך הוא דן בפמליה של מעלה בחג השבועות. נידונים על פירות האילן. מה זה פירות האילן? התורה והמצוות של האדם. הוא דן, מי יחיה, מי ימות. רבותיי, יש אנשים שחיים בשיעור, חיים, אתם יודעים מה זה חיים בשיעור? אתה רואה אותם בשיעור, באיזה ברן, באיזה פרישקייט, באיזה כיף הוא בא. יש אחד שבא לשיעור כמו מת. מה זה מת? גוררים אותו. מת לא הולך לבד, גוררים אותו, גם אותו גוררים לשיעור. אומרים, יאללה, לך כבר לשיעור, יש לו אומרת, לך כבר לשיעור. הוא הולך, מה הוא עושה בשיעור? אחרי 3 דקות מתקשר עם מלאכי השרת. נמצא בעולמות העליונים, יכול לבוא הביתה להגיד, היה שיעור חלומי. חלומים, שהיה משהו יוצא מן הכלל בן פורת יוסף. מה יש לו בשיעור? כלום! זה לא רק אצל מבוגרים, זה רחמנא ליצלן אצל ילדים. יש ילדים, שיעור טבע, מה הגודל של הכנף של הפרפר המצוי? הוא ער, הוא מגיע לשיעור גמרא, כמו תרנגול בבני אדם. אתה צריך תקשר איתו, אתה עושה לו סימנים, הלו, אתה פה, אהבת לאיזה מקום. הוא עוד נמצא בשיעור של הפרפרים. למה? למה שם אתה מוצא חיים? למה אתה לא מוצא חיים בגמרא? למה אתה לא מוצא חיים במחרוזות של דגים? למה שם אתה לא חי? כל זה נגזר בחג השבועות, על פירות האילן. פירות זה הילדים שלנו, האילן זה האדם עצמו. פירות האילן זה הילדים מצד אחד, והתורה והמצוות מצד אחד. לומדים כל הלילה, צריכים ללמוד כל הלילה. מי שיש לו כוח שילמד כל הלילה, מי שאין לו כוח שילמד כמה שהוא יכול. אבל את היום לנצל כל רגע ללימוד תורה, לתפילה. מבקשים כל כך בהתרגשות, פעמיים מזכירים אבא, איפה אתה מזכיר פעמיים אבא, חוץ מתיקונים שאתה עושה בשדות, מתי אתה מזכיר פעמיים אבא? השיבנו אבינו לתורתך, תחנו אבינו כחתנו, אני שאומר, תחנו אבינו, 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 ואבינו כחתנו, אמרת אבינו, אתה מה הם מספיק? תראו, אבינו, אבא רחמן, אבינו פעמיים, אבא, אבא, אבינו אבא רחמן, המרחם רחם, אבא רחמן, המרחם רחם, מתי אתה אומר רחם, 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 אה? רק בשיר אתה אומר 8 פעמים, רחם, רחם, רחם. אבל אתה אומר פעם אחת, קדוש ברוך הוא 8 פעמים. רבותיי, תראו כמה רחמים צריכים. שהקדוש ברוך הוא ייתן בליבנו, בינה להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד ולמד. כמה צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן טעם בילדים שלנו ללמוד תורה, שייתן לנו טעם לעסוק בתורה.